בסדר. אז איתי נמצאים מושיק שהוא מנהל המסלול, ודניאל ממנהלת תחבורה חכמה, וסמדר שהיא היזמת. ואנחנו נשמח לענות על כל שאלות שלא יהיו אחרי זה, אם יש צורך. אנחנו כאן בעיקר בשביל לראות האם יש פוטנציאל להקים איגוד תשתיתי כזה בישראל. התוצאה של המפגש הזה זה כמובן הבנה של מה החברות רוצות, כי רשות החדשנות פועלת עבור החברות התעשייתיות בישראל בשביל להקל עליהן ולפתור כשלי שוק ואיגום משאבים לצורכי מחקר ופיתוח. ולמעשה המטרה היא להציג לכם את הרעיון בגדול, לתת לחברות להתייחס, ובסוף אנחנו נסביר לכם שבמידה ואתם רוצים להתארגן כארגון תשתיתי, מה אתם צריכים לעשות. זאת המטרה בסופו של דבר של היום הזה. כמובן שאנחנו לא יודעים בדיוק לאן ילך איגוד התשתיתי הזה. נכון שלסמדר יש איזשהו רעיון, אבל בהחלט הרעיון הזה צריך להתאים את עצמו למה שהחברות רוצות לעשות. אנחנו מבחינתנו, כרשות החדשנות, רוצים לעשות לראות שזה באמת מתעסק במחקר ופיתוח, ובאמת יש היגיון לתמוך. התמיכה שלנו היא בערך בשני שליש מהעלויות, זו תמיכה יפה מאוד, אבל אנחנו לא תומכים בחברות עצמם, אנחנו פותחים בעמותה כאורגנית. אז סליחה, אז אני אתחיל קצת להסביר, הסברתי קצת פחות או יותר מה המטרות של המפגש, הגדרת צרכי התשתיות, בתחומי התחבורה החכמה. כשאנחנו מדברים על תחבורה חכמה, אז המטרה כמובן היא לקחת את כל הידע שמתפתח בתהליכי מחקר ופיתוח שהפלטפורמות שונות, לרכז אותו על מאגר מידע אחד, זה פחות או יותר בגדול הרעיון, ולתת אפשרות לכל החברות עצמם להשתמש בו. אז אני קצת אסביר מה זה רשות החדשנות, כי יש פה אנשים שאני חושב שמעולם לא שמעו מה זה בדיוק רשות החדשנות, יחסית זה ארגון חדש, קיים כ-3 שנים, לשעבר הוא המדען הראשי במשרד הכלכלה, רשות החדשנות היא למעשה העמותה, הרשות הממשלתית, שעוסקת בשיפור התשתיות למחקר ופיתוח והשתתפות בסיכון עבור חברות, עבור התעשייה בישראל. אנחנו מורכבים מ6 זירות שונות. למעשה הזירה הראשונה ברשות זה הזירה שעוסקת בסטארט-אפים, זירת הזנק. זירת חברות בצמיחה זה מה שאתם מכירים אולי בתור קרן עמוק. זאת אומרת, תמיכה במחקר ופיתוח עבור חברות יציבות, גדולות יותר, שנכנסות לסיכון גבוה. זירת חברתית ציבורית, מי שהיה פה בבוקר, אז יודע, שעוסקת באתגרים חברתיים, ציבוריים והכשרה של הון אנושי. המערך הבינלאומי אחראי על למעלה מ-70 הסכמי מחקר ופיתוח שיש לנו עם גופים שונים בעולם. ייצור מתקדם עוסק במה שהיה פעם התעשייה המסורתית בקידום יכולות הייצור של ישראל, ואנחנו כאן בזירת תשתיות טכנולוגיות. זו למעשה הזירה שאחראית על מחקר גנרי ועל רחוק יחסית מהשוק ועל תשתיות טכנולוגיות. בתוך הזירה הזאת יש מספר כלי מימון. אנחנו היום נמצאים במה שנראה אצלכם במרכז, איגוד תשתיתי, תשתית טכנולוגית משותפת. לצד התחום הזה יש עוד מספר רב של כלי מימון. הכלי מימון המוכר ביותר אולי זה מאגדי מגנט, פיתוח של טכנולוגיות גנריות במשותף על ידי אקדמיה ותעשייה. אנחנו כל שנה מממנים בין 2 ל-4 מאגדים של טכנולוגיות גנריות שמסתכלות מה השוק, לאן השוק הולך, בסדר גודל של 60 מיליון שקל ב3 שנים. מסלול העברת ידע זה מסלול שהמטרה שלו הוא לקדם העברה של טכנולוגיה שנוצרה באקדמיה להעביר אותה לתעשייה. הכוונת ידע, פה אנחנו ממונים חוקרים באקדמיה שמבצעים מחקר יישומי. מי שהכיר בעבר את המונחים קמין ונופר וכדומה, זה נכנס תחת הכוונת ידע. מכוני מחקר, הכוונה למכוני מחקר יישומיים, תעשייתיים. ומימד שזה מו"פ דואלי, צבאי ואזרחי, שאותו אנחנו עושים בשיתוף פעולה עם מפת. בנוסף, אנחנו כמובן מייצגים את הרשות החדשנות בתשתיות מחקר לאומיות, מה שנקרא פורום טלם, הקמה של תשתיות גדולות שמסתכלות על מיזמים לאומיים גדולים. אז מה זה איגוד משתמשים תשתיתי? זה התאגדות של חברות תעשייתיות, עמותה עצמאית או שלוחה של עמותה קיימת, לצורך הקמה וטיפול משותף של תשתית מחקר ופיתוח. אז אפשר להסתכל על זה ברמה של
ממש, נניח סטי ניסויים משותף, שכל אחד משתמש בו כמה ימים בשנה, אפשר להסתכל על זה ועל מאגר משותף שכל אחד מזרים אליו מידע וכל אחד יכול למשוך ממנו מידע, ואפשר להסתכל על זה ממש על פס ייצור שבעזרתו אני יכול לנסות חומרים, חומרי גלם מסוימים או תהליכי ייצור כאלה ואחרים. מה הרציונל? הרציונל זה איגום משאבים. לא כל חברה, בטח לא חברות קטנות, יכולות להרשות לעצמם להקים תשתית ומחקר ופיתוח משל עצמם. יש איזשהו כשל שוק מהבחינה הזאת, והרבה פעמים זה קורה המצב שבו נוסעים לגרמניה בשביל לבצע ניסויים, או שמשתמשים במאגרי מידע חיצוניים, וכאשר אפשר לפתור את זה בעזרת ערך מידע, בעצם שיתוף פעולה שעושות החברות בינם לבין עצמם. מה העקרונות? העקרונות זה קודם כל צרכים טכנולוגיים שיש להם בניין משותף, נגישות למידע טכנולוגי ואו לתשתית משותפת ללא מסוע פנים. כשאני אומר ללא מסוע פנים, הכוונה היא שאנחנו לא מונעים חשיפה למידע למתחרה שלנו, כל עוד מדובר במתחרה ישראלי. מכינים תוכנית פעולה שמאפשרת לסייע בקידום הצרכים המשותפים. תוכנית פעולה כזאת יכולה למשל לכלול אפיון, תכנון של מאגר משותף כזה. כמובן שהמימון מיועד אך ורק לפעילות האיגוד כאורגן, זאת אומרת לא לתוכניות מחקר ופיתוח, אבל כל הכלי מימון שהזכרתי קודם, כמובן שאנחנו מאוד שמחים לממן תוכניות מחקר ופיתוח שעושות שימוש בתשתית הזאת ומכירים בהוצאות שימוש של התשתית הזאת. התוכנית עצמה קצובה בזמן, זאת אומרת ששלוש שנים עבור ההקמה, האפיון, התכנון ותחילת ההפעלה, ועוד עד אחד עד שלוש שנים נוספות בשביל לתת לה לרוץ. כאשר המטרה הסופית של כולנו זה שבסוף היום המאגד הזה יכול לרוץ באופן עצמאי והוא חי מהדמי שימוש שהוא מתקבל על ידי החברות שעושות בשימוש. כמובן שאם אין בו צורך הוא נסגר, לפעמים הוא נסגר מסיבות טובות, כי כבר אין בו צורך וכולם יתפגרו ולא צריכים, ולפעמים הוא נסגר בגלל שניהול לא תקין, אנחנו גם בבעיה הזאת אנחנו מכירים. אבל אנחנו מנסים לעקוב שנה אחרי שנה, זאת אומרת כל שנה מוגשת לנו תוכנית עבודה, אנחנו מצמידים בודק מטעם רשות החדשנות שיעקוב אחרי הפעילות עצמה ויוודא שהמאגד הזה מתרגם בצורה שקופה ונבנה לתוך כדי ביצוע לעצמאות כלכלית. התנאים לאישור תוכנית העבודה של האיגוד, קודם כל שהאיגוד מוכיח שזה חיוני לחברות בשלבי הפיתוח של המוצרים או של קו הייצור. אחת הפחדים שלנו שהמטרה תהיה להשתמש בעניין הזה למטרות שיווקיות או למטרות של גיוס כספים, ואנחנו רוצים לוודא שבאמת המטרה היא עזרה במחקר ופיתוח ובתהליכי ייצור עצמם, והחברות עושות באמת שימוש נכון ומושכל בתשתית עצמה. וכמובן שלא קיים כזאת תשתית ניסוי חלופית במוסד ציבורי, אלא אם לא נגיש, כמובן כל מה שאני אומר רלוונטי למדינת ישראל. אז מה זה חברות באיגוד? אנחנו מגדירים מינימום של 7 חברות ישראליות. אנחנו בדרך כלל היינו שמחים לראות 20 לפחות, אבל אנחנו לפחות למטרות התחלה, אנחנו מאפשרים גם להתחיל לרוץ עם 7, כאשר ניתן גם לצרף חברים נלווים. חברים נלווים זה יכול להיות אקדמיה, זה יכול להיות חברות בינלאומיות שהן לא ישראליות, חברות לא תעשייתיות או מלכ"רים וכדומה, שיש בהם ערך מוסף מעצם ההשתתפות שלהם באיגוד עצמו. כמובן שאפשר לגבות מהם דמי חבר, אבל הם לא מקבלים את אותן זכויות מבחינת זכויות ההצבעה. המשמעויות כמובן זה קודם כל בהיבט הערכי, הוא צריך לראות כל אחד מההצטרפות שלו תועלת לחברי האיגוד, ובהיבט התקציבי אנחנו רוצים לראות שיש מימון משלים, זאת אומרת שהשליש הנוסף שאנחנו לא מתקציבים מכספנו, 34% שהחברות עצמן צריכות לעבוד מהבית, הן צריכות לשלם בעזרת 100 חברים. אז התמריץ כמובן הוא 66% מהתקציב המאושר. תקציב מאושר זה אומר אתם מגישים ברשות החדשנות מסמך הצדקה, ומסמך ההצדקה עצמו מפורט את תוכנית העבודה, כולל סעיפי התקציב השונים, ואנחנו כמובן מאשרים את כל הסעיפים שנראים לנו רלוונטיים ונכונים ועומדים בחזון ובמטרה של המאגד. אין תשלום תמלוגים, כמובן מי שמכיר את תוכניות רשות החדשנות מבין שברובן יש תשלום תמלוגים, אז כמובן פה אין מימון לחברות עצמם, אז כמובן שאין להם ממה לשלם תמלוגים, ו-
ואנחנו מכירים במסלול הזה, בניהול למקומות אחרים, בהוצאות שהן בדרך כלל תקועתיות. מה זה תקועתי? למשל, הניהול עצמו, המשרד, רואה החשבון, העורך דין, וכדומה. התמריץ האמיתי מבחינתנו זה כמובן השתה בידע, איגום המשאבים, התגברות על כשלי השוק במשותף. מדינת ישראל עשתה פה איזושהי קפיצת מדרגה בתחום הזה, אם פעם לא היו מדברים ישראל ותחבורה ומחקר ופיתוח, לא היה ממש משהו שמדברים עליו באופן ברור, ואני חושב שמובילאי פחות או יותר הייתה השינוי האמיתי שפתאום הסתכלו בישראל על העובדה שגם בישראל יש חדשנות בתחום של מחקר ופיתוח. גדי אורנשטיין שנמצא פה הוא ראש הענף ברשות החדשנות מטעמנו שאחראי על הענף הזה, ברשות החדשנות בהחלט סימנו את זה בענף שבו אנחנו יכולים להתקדם. ואנחנו רואים המון חברות בינלאומיות שמגיעות ודופקות על דלתנו ומבקשות לשתף פעולה ורואות, מקימות פה מרכזי מחקר ופיתוח, ואנחנו נשמח כמובן שהחברות הבינלאומיות האלה יהיו חלק מהאקוסיסטם עצמו, אבל המטרה העיקרית באמת לתת לאותן חברות סנסורים, חברות AI, חברות שעוסקות בתכנון תחבורה וכדומה, לשתף פעולה, לשים את כל המידע במקום אחד ולהוציא ממנו את הטוב. כמה דגישים להתארגנות עצמה. קודם כל, נדרש מיפוי נכון של השחקנים והגופים הקיימים היום בשוק בשביל לרכז ולמקד את המאמץ. נכון שמנהלת תחבורה חכמה במשרד ראש הממשלה עשתה כבר מיפוי חזק מאוד, אבל למעשה אנחנו פה מדברים פה על יוזמה שלא באה מהממשלה, אלא על יוזמה שבאה מיזמת שהרימה את הדגל והחליטה שזה מה שנכון לעשות. היא כבר הרבה מאוד חודשים עובדת מולנו. ונעשינו לחיים לא קלים, תראי לנו עוד מסמך ועוד מחקר ועוד שנראה שבאמת יש ערך מוסף רלוונטי, ורק על סמך זה החלטנו לקיים את הכנס הזה שאתם נמצאים פה היום. פתיחות, אגוד יצרף כל חברה ישראלית שפעילה בתחום. אין חובה לצרף כמובן מתחרים בינלאומיים כאלה ואחרים, אבל כל חברה רלוונטית שרוצה ליהנות מהמידע צריך לצרף אותם, והסיבה היא פשוטה, מדינת ישראל לא צריכה להקים שני ארגונים כאלה שונים ולממן פעמיים את אותו דבר, וגם הערך המוסף הגבוה הוא מעצם ריכוז המידע במקום אחד, במיוחד כשמדברים על תשתית, שהמטרה העיקרית שלה היא איגום של מידע. הכוונה היא לתת שירותים לחברות בהתפלגות בפיזור רחב, זאת אומרת לא להתרכז רק בחברות מתחום מסוים, אלא לאפשר דווקא את המולטי-דיסציפלינריות, חברות שהן עוסקות בתחום של AI, לשבת ביחד עם חברות חומרה וחברות תוכנה, חברות שעוסקות ברכב עצמו, ברכיבי הרכב עצמו. הישיבה של כולם ביחד היא יוצרת את הידע כבר להיות גדול. הפעילויות המימות הן תשתיות במחקר ופיתוח בלבד, כמו שהזכרתי, וקבלת ההחלטות היא נעשית בוועדת המחקר. זאת אומרת, אנחנו מקווים שכתוצאה מהיום הזה, ואנחנו נעשה לסיכום היום הסבר כיצד מתארגנים קדימה, ואיך אפשר לקחת חלק בתוך הארגון הזה על ידי גדי ומושי, אבל המטרה העיקרית היא שהגיע למצב שכל הארגון ביחד מחתים את החברות הרלוונטיות על התחייבות ראשונית ומגיש לנו מסמך הצדקה. זה עולה לוועדת המחקר של רשות החדשנות, ועדת המחקר רשות החדשנות מאשרת את התקציב, ורק אז אפשר להתחיל לצאת לדרך. זהו, פה אני מסיים. אני מחזיר אתכם לסדר יום ואני אקרא לסמדר כדי להמשיך, והיא למעשה היזמת ושעומדת מאחורי הדברים. לאחר מכן אנחנו ניתן כמובן לחברות עצמם לדבר ולהסביר לאן ללכת לכל מה למעשה צריכות להיות מטרות האיגוד, ובסוף אנחנו נסביר לכם איך מתארגנים לקראת הגשה מלאה, וכולי תקווה שבסוף היום הזה אנחנו נעשה היסטוריה ונקים איגוד תחבורה חכמה במדינת ישראל. תודה רבה.